לאיציק היקר, ישנם אנשים מאוד מיוחדים, למען כל אחד הנשמה הם נותנים. תמיד מחייכים גם כשעצוב, יודעים להסתכל על מה שבאמת חשוב. אם אתה מכיר אדם כזה, יש לך מזל, כי סוג האנשים האלו כמעט כבר אזל. אנחנו מכירים מישהו בדיוק כזה, אחד מיוחד עם הרבה איכויות. אם עוד לא ניחשת, זה אתה כמובן, איציק, ואנחנו שמחים שאתה איתנו בכל מובן. היום אתה חוגג את יום הולדתך, נאחל שיתגשמו כל משאלות לבך, שאושר ובריאות יקיפו אותך בחום, ותכבוש כל יעד וכל חלום. אוהבים אותך מכל הלב ומאחלים לך עוד שנים טובות ומאושרות בחיק משפחתך. טובה ואלי ויינשטיין. מזל טוב איציק, עד 120, ושיתראה בקרוב.